בעולם יש מקום רק ליתומה אחת, ולכן עליי להידחק בין רבים ורהוטים ממני. כדי להזמין מכל גז, עליי לצלצל לפז גז ולהמתין 10 דקות על הקו. בינתיים, אני ממשיכה לכתוב בשקט הנחוץ, עד שהמרכזנית עונה ומבקשת. הגבירי את קולך. מרגע שאמי נולדה, נגזר עליי להצטופף בגופה הצנום עם עוד 5,000 ביציות. מרגע ההתעברות אני זוכרת כל התנגשות עמום. תא בתא. אחר כך דממה. בחלוקה ל8 תאים אני שומעת שריקת חרבות ואחר כך את קולה של אמא שהחלה למלא אחר הוראות הגינקולוג. כשדריה שואלת אותי מאיפה היא נולדה, אני מקפידה לספר לה שמהבטן. איני משקרת. האמת היא שדוקטור גרוננברג שחט אותי. ככה דריה יצאה מכלאה בלי לידה. אני אף פעם לא רוצה להיות אמא, היא אומרת לאבא שלה, כי אני מפחדת שיחתכו לי את הבטן. הכאב ואני נשאר זרים זה לזה. גם אם אערה בשנית, אסרב ללדת כדרך הטבע. לדחוף, אני בקושי מצליחה את עצמי. אבל את דריה הבריאה לא מפחידה, רק בסרט המצויר עם הפסקול הרועם. דברים קורים במקביל כשדריה קוראת אמא מתוך שינה. נמלה אחרונה חומקת בין המרצפות. 2 חזיות שלי, אחת שחורה, אחת בצבע גוף, מתאווררות על הכיסא. אני רוצה לחזור לישון, אבל ההד עדיין מרחב בין המיטה מסורגת, הבובות הרכות ואוזני. לפני שהייתה דריה היה ריק סתרים. לפני שאהובי בא אליי היה רעב מובן מאליו. ולפני שהייתי אני הייתה קליפת עץ, רוק בלוע, צרצר אילם. דריה בת 3.5 אומרת, כשאני אהיה גדולה וגבוהה כמו אבא, ואתם כבר תהיו זקנים ותמותו, אני אוכל להישאר בבית לבד. עשרות פעמים הלוגו של בית חולים קפלן מודפס על הסדין של סבתא, עלה תאנה על מבושיה של הזקנה. על מצע של פצעי לחץ היא מתכוננת. מסכת החמצן מסתירה את חלקי הפנים המעידים על אופייה. ממי כבר היא צריכה להסתתר? יש לי מצלמה בתיק, אבל איני מעיזה לצלם אותה כפי שצילמתי אותה מתלבשת בחדרי בחיפה לפני 11 שנה, מגלגלת גרב ניילון במעלה שוקה. לא מצלמה אני חוששת, אלא מגערותיה של אמא או מצערו של דוד יעקב. הם מחוץ לחדר ושותים קפה ממכונה. לפני 20 שנה הם עוד דיברו ביניהם ביידיש. סבתא, אני אוהבת אותך. אני אומרת בקול רם. החולה במיטה הסמוכה נבוכה, אבל לא אכפת לי, מפני שסבתא פוקחת לרגע את עיניה ומחייכת. אני אוחזת בידה, אבל לא מרגישה אור או בשר, רק את קרומו של חלל עמוק וצר, מן ארץ זמן לבנה שבקרוב. ווס? היא שואלת פתאום. תודה רבה.